השיר מספר על נער מתבגר בן 17 שנמצא בתקופה מבלבלת ובאמת מחפש תשובות למה לא הכל ברור. עכשיו שכל הזמן מדברים על תקופה כזאת, תקופת גיל הטיפש עשרה, הנעורים, עכשיו אני באמת מבין מה זה. אבל באמת מחפש תשובות לגבי מה אני, מי אני, וחווה דברים שאני לא חווה בגיל אחר. כל יום זה שינוי בעצם. כל יום זה שינוי. זה חלק מהחיים שלי. זה חלק מהחיים שלי. בן אדם שמחפש תשובות מוצא בדרכים שלא רצה לראות חוזרות אותן השאלות שלא עז לשאול הפתידות שמנקרת התמימות שמשקרת אותן תחושות של חוסר רציבות הרבה אנשים לובשים מסכות בצבעים שונים, בגדלים שונים אך הגדולה ביותר היא שלך מחפש תשובות ומוצא בדרכים שלא רוצה לראות מנסה להימנע מלחשוב את אותן המחשבות הרגש שבוגד רואה דרך עיניים עייפות לקחת סיכון לפרוץ גבולות אולי להיפגע אולי להשתנות הבדידות שמנקרת התמימות שמשקרת אותן תחושות של חוסר רציבות הרבה אנשים לובשים מסכות בצבעים שונים, בגדלים שונים אך הגדולה ביותר היא שלך מחפש תשובות ומוצא בדרכים שלא רוצה לראות מנסה להימנע מלחשוב את אותן המחשבות מחפש תשובות ומוצא בדרכים שלא רוצה לראות מנסה להימנע מלחשוב את אותן המחשבות